ומה בדבר צבעי הלהבות? להבה של ספירט היא כחולה, להבה של בנזין היא צהובה. נחשו איזו מהן חמה יותר ואיזו מסוכנת יותר. להבת המבעיר היא צהובה כאשר הנקב האוויר סגור, אבל צבעה משתנה כאשר הנקב פתוח. מדוע הופכת הלהבה כחולה? להבה של נר היא צהובה ומלוכלכת. האם זה ישפיע על מידת החום ועל מידת הסכנה שבה?